אז אני ואמא עכשיו תואמות, זה סרטון ראשון. זה הצבע של הדבר הזה. אני מדלקתי לי קצת, אני עכשיו מדלקת. באיזה טעם זה? אני לא יודעת. אבא אמר שזה בטעם פסיפלורה, אננס ותפוז, וניתן. יאללה, חיים. כן. אין יותר טעים מזה. באמת? הכי בעולם. הטעם החדש מאוד טעים. אני אפתיע אתכם שיש לי את כל הטעמים. כן, יש לי את כל הטעמים. זה אחד הטעימים, באמת. וגם לא ניחשנו את הצבע בכלל, לא ידענו. טוב, זה הטעם, מומלץ לקנות. אז זהו.